לכל הציבור היקר. הנושא שלנו הערב, בעזרת השם, יעסוק בהגשמה עצמית. כל אחד ואחד מאיתנו יש לו את הרצונות, את השאיפות, את המאוויים שלו. רוצה להגשים אותם, רוצה ליישם אותם. אם זה רצונות רוחניים, הרבה מאוד פעמים אנחנו נמצאים בתחילת הדרך, או אפילו באמצע הדרך. ואנחנו רוצים לקחת איזשהו דבר, איזושהי נקודה, וליישם אותה, להגשים אותה. הגאון מווילנה כותב שבאדם ישנם 70 כוחות נפש. כוחות שהם מנוגדים זה לזה. אהבה ושנאה. רחמים ואכזריות. נתינה ונטילה. אמת ושקר. כל כוח וכוח באדם הוא נחוץ. האלוקים לא ברא כוח אחד לבטלה באדם. לכן, חז"ל אומרים שהתכונות נפש שנמצאים באדם נקראים בשם מידות. מידות זה מלשון מדידה. כמה לתת את המינון הנכון, המתאים, ולפי זה לדעת להשתמש. זה למעשה הכוחות שנמצאים בתוכנו. ניקח למשל את הדוגמה של אהבה. אהבה אנחנו צריכים להשתמש איתה. לדעת לתת, לדעת להעניק, לדעת לפעמים לקבל. זה גם סוג של אהבה. לעזור לאנשים שירגישו בנוח שהם נותנים לנו סוג של אהבה והערכה. אבל מצד שני, אדם צריך גם לדעת להשתמש עם אכזריות. למרות שהאכזריות על פניו נראית תכונה מאוד מאוד שלילית, אבל אקח דוגמה. למשל, אם מגיע חולה לחדר ניתוח, והחולה הזה חלילה יש לו נמק, הוא נכנס לחדר ניתוח והרופא צריך לקרות לו את הרגל. מהרופא נדרשים הרבה מאוד כוחות של אכזריות כביכול, יותר מקורטוב של אכזריות, על מנת לקרות לו את הרגל. בן אדם נכנס עם שתי רגליים ויוצא עם רגל אחת. זה דורש אכזריות מצד הרופא, אבל זה לטובה. אם חלילה הרופא הפעם יוותר ולא יעשה, הרי שהוא חטא לתפקיד שלו. הוא אמור עכשיו להפעיל את האכזריות שבו. אותו דבר השמחה והעצבות. תלוי מתי משתמשים בשמחה, אם זו שמחה של הוללות. עצבות מתי אנחנו משתמשים. דוגמה, בבית האבל, אדם צריך, זה לא מקום לספר בדיחות ו... מקום להיות ברצינות, אולי לא בעצבות במובן הקיצוני שלה, אבל ודאי שהרצינות ושאר הדברים המאפיינים אותה. כוחות הנפש שנמצאים באדם הם מאוד מאוד מורכבים. כל אחד ואחד מאיתנו, חז"ל מלמדים אותנו, קיבל איזשהו כוח. קיבל איזשהו מרכיב שהוא דומיננטי אצלו. לכולנו יש את הכל, השאלה היא מה דומיננטי אצל כל אחד. יש אחד למשל שתכונת הכעס אצלו היא מאוד מאוד דומיננטית. איך אמר לי זה אחד? כבוד הרב. זה לא שיש לי פתיל קצר. אין לי פתיל בכלל. אני מיד מתפוצץ. אומרים לי מילה לא במקום, טרח. מעט ככה מגיב בצורה הזו. יש אנשים שמה שלא תעשה לא תצליח להוציא אותם מהכלים. הם למשל צריכים להשגיח לא להיות אדישים. הם צריכים לדעת להיות אקטיביים. לא חלילה בעצלות או באדישות. לדעת להגיב. אז זה שקיבל את מידת הכעס הוא קיבל עודף אקטיביות. הוא צריך לדעת לשבת ולשמור על עצמו בזמנים מסוימים להגיע למצב של איפוק, להבדיל זה שקיבל תכונה של עצלות, של אדישות, צריך להשגיח לו להגיע לעצלות, האלוקים נותן לכל אחד ואחד את המינון, אבל לכולנו יש את הכל. השאלה היא מהו דומיננטי. ניקח דוגמה למשל, את הכעס. אני יכול לעבור גם כן לדוגמה אחרת, כמו למשל כוח הדיבור, שזה דבר מאוד טוב, השאלה היא מה מדברים. חלילה אדם יכול להשתמש עם הפה שלו בצורה שהוא יפגע באחר, או רכילות, לשון הרע וכולי, שקרים, חנופה, להבדיל אדם יכול להשתמש עם כוח הדיבור שלו, לדברי תורה וכולי, לדברים שהם דברים שהם מועילים, דברים שהם טובים. הבחירה נותרת ביד כל אדם ואדם. הכוחות ניתנים, והאדם צריך לדעת לשלב בין הדברים. השאלה היא באמת, וזוהי השאלה הגדולה, כיצד נדע ליישם את החלטותינו? איך אנחנו יכולים להגיע למצב, דוגמה, אם ניקח בחיי החולין, דיאטה, ואף פעם זה לא הולך, תמיד מבטיחים שמיד אחרי הקיץ, השבת, החודש, אני יודע, אחר, כל פעם מבטיחים לעצמנו, זה אותו עומד להיות. איך מגיעים למצב שבו יש לנו מצד אחד מאוויים ורצונות, יש לנו מצד שני כוחות נפש רוחניים, שולטים בהם ומביאים את זה למצב של שליטה עצמית. בואו נתחיל את השלב הראשון בבניין הסולם. מודעות יוצרת רגישות. כשאני שולח חייל לשדה הקרב, לא מספיק לי שהחייל הזה יהיה נאמן למולדת. ולא יבגוד, יברח, יערוק. אני צריך שהחייל גם יהיה מיומן.
אצל החייל לא מספיק לי רק הנאמנות, אני צריך איתו ביחד גם את המיומנות. מיומנות זאת אומרת, הוא צריך לדעת להחזיק את כלי הנשק, לדעת את מה לעשות אם חלילה יש איזשהו מצב, הוא נתקע, איך להגיב באיזה מצבים ואיך, אבל בעיקר, בעיקר, שהוא נכנס לשדה קרב. אם לחייל אין מודיעין, הוא לא יודע מה מסתתר לו מאחורי הבית הבא, או שהוא נכנס חלילה לשדה מוקשים או למקום שהוא בעייתי, הוא יכול להיות חייל מיומן, הוא יכול להיות חייל נאמן, והוא יכול להיות חייל שחלילה לא יחזור בחיים משדה הקרב. כי המודעות שאדם נמצא באזור בעייתי, היא יוצרת אותו להיות רגיש יותר, חד יותר, שנון יותר, שם לב לכל הניואנסים. זאת אומרת, הכלל הראשון שאנחנו רוצים להגיע בשלב של הגשמה עצמית, אנחנו צריכים להיות מודעים לקראת איפה שאנחנו נמצאים. אתן דוגמה אזרחית, קצת יותר מקובלת. כשאנחנו יורדים לסופר, בדרך כלל זו חוויית קנייה. יורדים, קונים, נהנים. אבל האם מישהו מאיתנו יודע שהסופר זהו שדה קרב על הכיס של הצרכן? איזו עגלה יש לנו בסופר? ענקית, ענקית. בדרך כלל, איפה נמצאים המוצרים הבסיסיים? בסוף, הממתקים? כמה שיותר קרוב לקופה. זאת אומרת, אנחנו לא שמים לב, אבל יש מישהו שחשב הרבה מאוד זמן, וניסה לתכנן כדי שיהיה לנו חוויית קנייה, ובסופו של דבר גם נוציא את מירב הכסף, גם דברים שלא תכננו. הדבר הזה נקרא בשם מניפולציה שיווקית. זאת אומרת, מה שנראה לנו בתור כחוויית קנייה, מסתבר שזו היא מניפולציה שיווקית. נכנסנו, ואנחנו פשוט נופלים כביכול בפח. אדם שהוא נבון וחכם, הוא יודע שהוא צריך לקנות, הוא חייב להיכנס לסופר, אין אחד שמתנזר, אבל אדם שיודע שהוא נכנס למקום שבאים להתמודד עליו, אז הוא יורד הרבה יותר מחושבן, הוא יורד עם הרבה יותר מודעות, אולי הוא ייפול, אבל הרבה פחות מבן אדם שירד בתמימות ובלי משים לב. המודעות יוצרת איזושהי מערכת של רגישות. על אחת כמה וכמה שאנחנו רוצים לדבר על מערכת רוחנית. כשאנחנו מדברים על מערכות רוחניות, המודעות בוודאי ובוודאי שהיא קריטית כאן, לדעת שחלילה אנחנו לא סוטים מהדרך ולא סוטים מהמטרה. כי אין לנו בקרה, אין לנו איזשהו סנסור שיעצור ויזהיר אותנו, הנה, התשלום הוא תשלום במזומן. אנחנו יכולים לפעמים לסטות ולאחר תקופה מאוד מאוד ארוכה לגלות שאיפה אנחנו ואיפה ההחלטות שרצינו. הדברים פשוט פרחו מאיתנו. קודם כל, את עניין המודעות. אחרי שאנחנו יודעים את המודעות, אנחנו צריכים לעבור לשלב הנוסף, שילוב קוגניטיבי התנהגותי. דהיינו, שאנחנו מדברים על מערכת של מודעות, החשיבה שלנו היא קריטית ביחס ליכולות של הביצוע. אנחנו יודעים היום שהמערכת באדם היא מורכבת בצורה שהיא פסיכופיזית. דהיינו, ישנו קשר מערכת גומלין ישירה בין הגוף של האדם לבין המערכות הרוחניות שבו. אתן דוגמה שכל אחד מאיתנו יכול להתחבר אליה. חזרנו אחרי יום עבודה, ואתם יודעים, לא תמיד הימים נעימים, ויש ימים טובים יותר, ויש ימים טובים עוד יותר, וזה לא בדיוק היום שלנו. אנחנו מגיעים הביתה ואין מצב רוח. הגוף לאה, אחרי יום של עבודה, אבל שימו לב דבר מעניין. יצאנו לאירוע, היה מוזיקה טובה. ריקודים, מרימים יד, מרימים רגל, ומה קורה למצב רוח? עולה ומשתפר. יצאנו להליכה, מתחילים לצעוד, ללכת, אדם מתחיל לרוץ בגוף, ומה קורה למצב רוח? ביחד איתו הוא עולה. להבדיל, להבדיל, להבדיל. אנחנו יכולים לקבל תגובות הפוכות. אנשים שחיים במצבי חרדה, במתח מאוד גבוה, אנחנו יכולים לקבל את זה ממש השלכות פיזיות בגוף האדם. חלילה איזה שהן תפרחות על האור, אקזמות וכל מיני מחלות אור בעייתיות יותר. אני לא רוצה לדבר על מחלות שיכולות להגיע כתוצאה מדיכאון, שהאדם פשוט מאוד הורס את הגוף, דרך המערכת הרוחנית. אנחנו יודעים בחז"ל, התורה לימדה אותנו כבר שנים רבות קודם לכן, בבריאת האדם. התורה אומרת כך, האדם מורכב ממערכת פסיכופיזית. ויצר השם אלוקים את האדם, עפר מן האדמה ויפח באפיו נשמת חיים. אומר האלוקים, אני יצרתי אותך במערכת של חומר מצד אחד, גוף מצד אחד, ונשמה רוחנית מן הצד השני. כאשר נשמה זה דבר שהוא מאוד מאוד כוללני. בדרך כלל אנחנו אומרים, נשמה טובה. אבל נשמה טובה זה דבר שהוא מורכב מכמה וכמה רובדים. אולי דיברו איתכם על זה כאן, מושג שהוא מושג קבלי, אבל שייך גם כן למערכת שלנו. באדם יש נפש, רוח ונשמה. הנפש למעשה אחראית על כל המערכת הפשוטה, מערכת התפקודים של האדם, רפלקס הנשימה, מצמוץ העיניים,
מערכת העיכול שיש באדם, הרצון לאכול, יצר הקיום של המין האנושי, כל הדברים, צורך בלישון, היא גם אחראית בזמן השינה, שהגוף ימשיך לתפקד ולא חלילה יוריד את השלטר לגמרי, הנפש היא אחראית על כל המערכת הזו. מקום משכנה של הנפש, אומרים לנו חכמי הקבלה, נמצא בכבד של האדם, כי הדם הוא הנפש. הכבד זהו יצרן הדם. הלב זוהי המשאבה שמפיצה את הדם בכל הגוף. אבל הכבד הוא היצרן. אם יש באדם קרוב לבין 5 ל-6 ליטר דם בגוף, הרי שהכבד מחזיק כמעט ב-40%, בין 2, כמעט 3 ליטר דם שנמצא בכבד, הוא זה שמייצר. שם נמצאת הנפש שבאדם. הרוח זו מערכת מתקדמת יותר. הרוח אחראית על כל מערכת הרגשות, התחושות. הרוח מקום משכנה נמצא בלב האדם. האדם אוהב ומרגיש בלב. חלילה האדם מתגאה, הלב מתרומם. אדם שמח, הלב מתרחב. אדם כועס, הלב מתרתח. אדם עצוב, הלב מתכווץ. כל מערכת הרגשות, אנחנו מרגישים אותה בלב האדם. היא אחראית על מערכת הרגש. הנשמה, מקום משכנה נמצא במוח האדם. הנשמה זהו חלק אלוקה ממעל. לכן, אם באים המדענים היום ומנסים להבין את סוד חקר המוח, ורואים עד כמה הנושא הזה, כמה שמגלים בו, מגלים עד כמה לא גילו בו עדיין. כמה רב הנסתר על הנגלה. הסיבה היא על פי היהדות פשוטה מאוד. משום שכשם שהאדם לא יכול להשיג את האלוקים, ואת המערכות שיש בו, איך אומר הרמב"ן, לו ידעתיו, הייתיו. אם הייתי יודע מי הוא האלוקים, יודע את עוצמתו, את גדולתו של האלוקים, אז אני בעצמי הייתי. האדם שואף להגיע אל האלוקים. אם לא, הוא רוצה להיות אלוקים בעצמו. ואנחנו רואים אנשים כאלה שמשחקים, כאילו הם יכולים לנהל את כל העולם כולו. רוצה, האדם יש לו שאיפה פנימית, שאיפה אל האלוקים. השאיפה הזו מגיעה מהנשמה, והיפח באפיו נשמת חיים. אומר התרגום, מי דנפח מדילי נפח. מה שאלוקים נפח משלו, כביכול, רק כדי לדמות ולסבר את הדברים לאוזן שלנו, שאני לוקח בלון, מנפח אותו, הרי שבבלון נמצא האוויר שלי, כביכול חלק ממני. רק שבנשמה זה לא חלק ממני מנותק, אלא זה חלק שכל הזמן נמצא בכל רגע ורגע בחיבור עם האלוקים. ואתה, אנחנו אומרים בתפילת ויברך דוד בשחרית, ואתה מחיה את כולם, כביכול כל רגע ורגע האלוקים נופח בנו, מחזיק בנו את אותה מערכת רוחנית, את מערכת הנשמה. הנשמה אחראית על יכולת הבחירה של האדם. הבחירה בין טוב לבין רע. וזוהי מערכת מיוחדת שניתנה, כך כותב הרמב״ם, רק לאדם עצמו. אין לא למלאכים שנמצאים מעלינו, ולא לבעלי החיים שנמצאים מתחתנו יכולת של בחירה. מלאך זה מלשון שליח, עושה פקודה. בעל החיים הוא מתוכנת. הצ'יטה לא שכלל את שיטות הצייד שלו מאז שהוא נברא. הדבורים בונים את הכוורת בדיוק באותה צורה. אבל האדם כל הזמן מתפתח, חלילה לטוב או לרע, יכול להביא חורבן לעולם, יכול להביא תקומה לעולם, הדבר נמצא בידיים שלנו. הנפש זוהי מערכת שמאחדת בינינו לבין הבעלי חיים. אנחנו אוכלים, הם אוכלים, אנחנו ישנים, הם ישנים. המערכת הזו היא מערכת שמשתפת בינינו לבינם. המערכות המתקדמות יותר, דיינו, הרוח והנשמה, אלה מערכות שאחראיות על האדם עצמו. ולמה? האלוקים נתן לאדם את המערכת הזו, כדי שעל ידי בחירתו בטוב הוא יקבל שכר, ועל ידי בחירתו ברע, מרצונו הוא בוחר ברע, הוא יקבל על כך עונש. כדי שהבחירה תהיה בחירה מושלמת, מטבע הנשמה זה לבחור בטוב. אלוקיי, נשמה שנתת בי, תאוריי, הנשמה היא תאורה. ומטבע הרע שהאדם יסלוד ממנו. לכן מה עשה אלוקים כדי שהבחירה תהיה בחירה מאוזנת? את התשלום על הטוב הוא נותן בהקפה. את התשלום על הרע הוא נותן במזומן. ישנה הרגשה, ישנה תחושה, זה בידיים שלי. אני עכשיו יכול ליהנות מזה, עכשיו אני יכול להרוויח מזה. זאת אומרת, אם אנחנו נרצה לעשות פה איזושהי מערכת משקפת, אנחנו נראה כך, השליטה העצמית נקרא לזה היצר הטוב והדחפים. הדחפים משלמים לאדם במזומן. ברגע שאדם עובר עבירה, הוא נהנה. אבל התשלום הזה הוא תשלום שמגיע במזומן, וההנאה היא הנאה רגעית. חז"ל אומרים שעבירה נקראת עבירה מלשון עברה, עובר מהר. ואחרי זה מלשון של עברה וזעם ומשלחת מלאכים רעים, כביכול זה ממית על האדם איזשהו מכה.
מוריד עליו שפע, שפע שלילי, שפע לא טוב. להבדיל השליטה עצמית, וזה היצר הטוב, היצר הטוב משלם בהקפה. תשמע, אם תעשה מעשה טוב, דוגמה, השבת עבדה, אז קיימת מצווה. מה אני מרוויח מזה? אתה לא מרוויח עכשיו מזה שום דבר. אתה תקבל מזה לעתיד. אבל ישנו דבר אחד שכן, התשלום הטוב נותן לנו, וזהו, הנאה נצחית. זאת אומרת, אדם ברגע שהוא עושה איזשהו מצווה, איזשהו דבר טוב, הוא מתמלא בסיפוק, הוא מתמלא בענה. הבחירה בין טוב לבין רע נשארת לאדם בכל מצב. והאדם צריך לדעת לבוא ולבחור. הבחירה הזאת תזכה אותו. וזה למעשה תכלית החיים שלנו. לכן כאשר ברא אלוקים את היצר הרע, אומר האלוקים על הפסוק בסיום הבריאה, ויער אלוקים את כל אשר עשה, והנה, טוב מאוד. טוב, זה יצר הטוב. מאוד, אומר המדרש, זה יצר הרע. מה זאת אומרת יצר הרע? כן, היצר הרע הוא זה שנותן לך את הקונטרה. ועל ידי זה אתה בוחר בטוב, על זה אתה תקבל שכר. כי אחרי 120 אנחנו באים למעלה לשמיים ואומרים, אלוקים, לא עשיתי מצוות כי בא לי. עשיתי מצוות כי התמודדתי. וההתמודדות הזאת הייתה עם הרבה מאוד פיתויים. שמעתי מאחד מגדולי ישראל, לא מזמן היה כנס שעסק בנושא של התבוללות, והביא אותו לדבר שמה, והוא אמר, אני כל יום מברך את האלוקים, הוא כבר עם זקן לבן והוא כמעט מגיע לגבורות, הוא אומר, כל יום אני מברך את האלוקים שאני לא צעיר בדור של ימינו. כי הניסיונות שעוברים הצעירים בדור של ימינו, זה לא ניסיונות שלפני 30, 40, 50 שנה. אנחנו מדברים על נגע התבוללות, ועוד הרבה מאוד בעיות שאנחנו נמצאים בהם כיום, שהצעירים של ימינו מתמודדים עם הרבה מאוד פיתויים. ברגע שצעיר של ימינו אומר, אלוקים, תשמע לכבודך, אני עוצר את הכל, לאדם כזה מגיע שכר, כי זה בא בשיניים, הוא עבד על זה. זה למעשה, ציבור יקר, זה למעשה המטרה שהאדם הגיע לשמה לעולם. זאת אומרת, אם אנחנו רוצה לסכם במילים אחרות את מה שאנחנו ראינו, קודם כל מודעות יוצרת רגישות. אנחנו מגיעים לכאן לעולם הזה, צריכים להיות מודעים, נכנסנו לשטח קרב. זה לא על ממנוחות ינעלני. הדברים הטובים, ההחלטות הטובות, זה לא דבר טוב, החלטנו, ויאללה, ילך בקלות. דע לך מישהו מתמודד על ההחלטות שלך. ישנם כאלה שרוצים להפיל אותנו בהחלטות שלנו. דבר נוסף, האלוקים נתן לאדם מערכת. ברגע שהאדם מודע למערכת הרוחנית, את ההשפעות הגשמיות שזה מביא, וזה עובד בצורה משולבת, דהיינו, אם אני מודע מבחינת החשיבה, וידעת היום והשבותי לבביך, להבדיל הלב, אומר רבנו בחיה, אחרי הפעולות תימשכנה הלבבות. האדם יכול למשוך בכוח המעשים שלו, יכול למשוך את המערכת הרוחנית שנמצאת סביבו. זאת אומרת, הרבה מאוד פעמים, אדם אם הוא יוצר, אם הוא הופך להיות אקטיבי, הוא עושה, למשל, אני אקח דוגמה, אוקיי? אולי לחלק מהציבור כאן זה לא שייך, אני אקח דוגמה למשל של שמירת שבת. תראה, אמרה לי איזושהי בחורה, אני לא בדיוק מבינה מה זה שבת ולא כל כך זה, וזה גם קצת מגביל אותי, אז למה לשמור? אחרי הפעולות תימשכנה הלבבות. נעשה ולאחר מכן נשמע. קודם כל האלוקים ציווה על שמירת השבת. אנחנו עושים, כי הוא מחיה אותנו. אנחנו חיים פה, נושמים פה, כל רגע זה בזכותו. אדם חלילה וחס מתעורר רק כשחלילה קורה איזושהי תקלה, וגוף האדם על כל המורכבות והמערכת שלו פתאום נתקל ולא מגיב. למה? בוא נודה לאלוקים. אחרי שאתה מקיים את השבת, הרי שאתה יכול לבוא ולהעמיק ולהבין, אותו דבר מצוות תפילין. אדם מניח תפילין. אם אדם יחליט עד שהוא יבין מה זה תפילין וכולי, יכולים לעבור עליו חצי מהחיים אולי. אתה קודם כל מניח תפילין, כאלוקים ציווה. לאחר מכן, אחרי שעשית את הפעולה, מגיעה מערכת ההבנה הרוחנית, התובנה הרוחנית של האדם. אותו דבר, ישנה מצווה בתורה, מצוות לא תעשה ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. אדם צריך להשגיח. לאן העיניים שלו מסתובבות, לאן העיניים שלו הולכות. על איזה דברים להסתכל, על איזה דברים לא להסתכל. אני מקיים את זה כי אלוקים ציווה אותי לקיים, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. אבל צריך לדעת שכל רגע ורגע, אחרי שאני קיימתי את זה, אז הרבה יותר קל לי לנסות להבין, לנסות להתבונן. כל פעם ופעם אדם צריך חיזוק באמונה. מה אלוקים מבקש מאיתנו? במאמר מוסגר, מה הוא מבקש מאיתנו? ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. נתתי לך עיניים. אתה רואה? אומר האלוקים, בקשה לי אליך, תביט בדברים טובים. אל תסתכל על דברים שהם לא טובים. כאילו, תראו איזה, באיזה אדיבות ורגישות האלוקים פונה אלינו. אלוקים אומר לנו, תראה, אני נותן לך מאור עיניים, בבקשה ממך, אל תמעל באמון, אל תמעל בתפקיד. אז בואו נעשה סיכום כדי שנוכל לעבור קדימה לרובד הפרקטי. ברגע שהאדם
מודע למערכת שהוא נכנס, הוא מודע שהעולם הזה זה שהוא שדה קרב על התמודדות של החלטות שלו, הוא מודע שאלוקים נתן לו בחירה בין טוב לבין רע, הוא מודע שהחלטות טובות אולי ייתנו לו סיפוק, והחלטות שכחלילה אינם טובות יכולים לשלם במזומן, בכל אופן הוא בוחר בבחירה הנכונה, על הבחירה הזו הוא מקבל שכר. אני מודע לכל המערכת הזאת. אוקיי, איך אני עושה אותה? איך אני מתקדם תכלס לשלב המעשי? השלב המעשי הוא כזה, מימוש והגשמה עצמית. למעשה, ציבור יקר, הדרך להגשמה עצמית היא מגיעה מפעולות שהן לא אירואיות כלל וכלל. לפעמים חושבים שכדי להשתנות, אז זהו זה. אז קמים בבוקר ודי. אני יותר לא עצבני, ולא משנה מי שיעשה ומה שיגידו. זה מחזיק בדיוק עד הצומת הבא שמישהו עקף אותו, או סינבר אותו, והוא כבר מאבד את הפרופורציה. אנחנו יכולים להחליט הרבה מאוד החלטות. למשל, אנחנו לא חלילה נרחל ולא נדבר ולא נפגע ולא זה, וזה בדיוק עד שמגיע הרכילות העסיסית שמי יכול לעמוד בפניה, והטעם הוא כל כך ענוג שאנחנו, קשה לנו להתגבר על זה. איך אנחנו באמת מורידים את זה להחלטה וביצוע? אני רוצה לספר סיפור. הרב שלמה וולבה, זכר צדיק לברכה, היה סגן המשגיחים בירושלים, נפטר לפני מספר שנים. במלחמת יום הכיפורים המצב בחזית היה לא פשוט בכלל, ומצד הצבא הם החליטו להזמין כל מיני אומנים ובדרנים ולהקות כדי שירימו קצת את המורל של החיילים. חלק מזה גם היה מרכיבים רוחנים להביא רבנים שירצו ויתנו איזשהו מימד ופן רוחני למצב שהוא לא היה מצב פשוט בכלל. פנו לרב שלמה וולבה בירושלים וביקשו ממנו, אם אתה יכול בבקשה, להגיע להרצות בפני בסיס, בבסיס חיל האוויר, רפידים בסיני, ליד שרם, תגיע לשם, אנחנו יש הרצאה, קרוב ל-400 חיילים היו שם באותה תקופה, תבוא להרצות להם. הרב הסכים רק להגיע מירושלים לשרם, זה חתיכת נסיעה. אז אמרו לו, תשמע, אין בעיה, אתה תרד מירושלים לשדה דוב. שם, מדי יום, ישנו מטוס תובלה שעושה קו תל אביב שרם, המטוס תובלה ייקח אותך, ברגע שתסיים את ההרצאה והוא יסיים את הדברים שלו, הוא גם יחזיר אותך. וכך באמת היה. הרב יצא שם לדרכו, ואמרי משדה דוב, והתחילו לנסוע לכיוון שרם. ברגע שהם היו כאן עוד בשמי הארץ, אז ישנו גובה של טיסה מסוים, כפי המותר ועל פי החוק, והטייס טס בצורה הזו. אבל ככל שהתקרבו לאזור הקרבות בסיני, הטייס התחיל להנמיך טוס, ופשוט, כמו שאומרים את זה בשפה שלנו, התחיל לגלח את ראשי הדיונות. ממש ככה, מטרים ספורים מעל הדיונות. הרב מסתכל מהחלון, והוא מבין שזה אין מקום לטעות. זאת אומרת, טעות הכוונה היא התרסקות. אי אפשר לפספס אפילו לא במטר. הנסיעה הזו, הלונה פארק הזה, הלחיץ אותו. הוא קם, ניגש לטייס, ואמר לו, אדוני הטייס, מדוע בתחילת הדרך אתה טסת כמו שצריך, ועכשיו תראה איזו טיסה, טיסה פראית, אני, יש לי לב חלש. אמר לו, הטייס לרב, אמר לו, תשמע, כבוד הרב, אתם יודעים, צופים יקרים, מה ההבדל בין חכם לפיקח? החכם לא נכנס להיכן שהפיקח יודע לצאת. הפיקח זה הקומבינטור. איפה שלא תפילו אותו, הבן אדם יודע, הוא מסתדר, סמכו עליו. החכם, איזה הוא החכם? הרואה את הנולד. אדם שיודע מה עתיד לקרוא. אמר לו, הטייס לרב, תשמע, כבוד הרב, אני לא רוצה להיות פיקח, אני מעוניין להיות חכם. אני נמצא בשטח אויב, אני חושש חלילה שמטוסי המקם, תחנות המקם יגלו אותי, ואני מטוס תובלה גדול, מגושם. ואם הם יגלו אותי, אז חלילה, או שישלחו טילים לירט אותי, או מטוסי קרב שנסו להפיל אותי. יכול להיות שאני אצליח לעשות איזה שהם מעשים, פעולות התחמקות, אולי כן, אולי לא. אני מעדיף להיות פיקח. לורדת מתחת לפני השטח. וברגע שאני יורד מתחת לפני השטח, אז המקם לא מגלה אותי. אז הטיסה אמנם קצת מפחידה, אבל בעזרת השם, אנחנו נגיע בשלום ליד. חזר הרב התיישב על כיסאו, וכדרכם של גדולי ישראל, מיד ניסה להקיש את זה למערכת הרוחנית שיש באדם. חשב הרב, הרבה מאוד פעמים, אנחנו נמצאים ב... רוצים לקבל החלטות, החלטות חיים. ואז האדם אומר, תשמע, 30, 40 שנה, 50 שנה, אוקיי, משתנים. רוצה להשתנות. ואדם עושה שינוי. אופה. ברגע שאדם עשה שינוי, הוא עלה על פני השטח, הוא נקלט בתחנות המקם. המקם של היצר הרע. היצר אומר לו, רגע, חביבי, לאן אתה הולך? אני 30 שנה, 40 שנה, 50 שנה, אתה היית איתי. אני לקחתי אותך באף. מה שרציתי, אתה עשית. הפעלתי לך מערכות של דחפים. אתה בכלל לא היית בר החלטה. אתה עשית מה שכולם עושים, מה
תסמונת העדר, אתה נמשכת אחרי מה שאני החלטתי שתימשך. איך פתאום אתה הולך? לאן אתה הולך? אני לא מוותר על קליינט נאמן כמוך. ואז יש לו חוג לשימור לקוחות, והוא פשוט מאוד מתחיל להפעיל על האדם. יש לו המון המון אפשרויות להפעיל. הוא מפעיל לחץ חברתי, הוא מפעיל לחץ כלכלי, יש לו כל מיני טילים מאוד מיוחדים. מה קרה לך? מה קרה לך? ברוך השם הכל בסדר, או שחלילה קרה משהו. יש לו הרבה מאוד מרכיבים שהוא יכול זה. אתם יודעים, אחד מהמרכיבים באמת שקשים לאדם, זהו עם עצמו. לשנות הרגל, לשנות טבע, זה דורש מאיתנו כאלו תעצומות נפש. ואם ביום אחד אנחנו נותנים את המכה, אין סיכוי. זה לא יחזיק מעמד, הלוואי וזה יחזיק עד למחורת. ואני אופטימי. משום שלעשות שינויים, זה דורש מאדם הרבה מאוד כוחות. כמו להבדיל אדם שנכנס לחדר כושר, והוא ירצה להתחיל להתאמן להרים 150 קילו משקולות. רגע חביבי, מאיפה יש לך את הכוחות האלו? תנסה, או שלא תצליח, או פריצה דיסק. אבל לא תעבור את זה בשלום. אם אתה באמת רוצה לעבור בשלום, קח לך תוכנית אימונים, עקביות, נחישות, תזונה נכונה, אימונים קפדניים, אולי עוד מספר שנים אתה תגיע באמת למה שאתה מייחל. אותו דבר, כמו הגוף, ככה נשמה. יש לנו למעשה, לכל אחד ואחד מאיתנו שרוצה באמת להשתנות, יש לו את השטח הירוק. השטח הירוק שבאדם, זה השטחים שבהם הוא מרגיש שהוא מסוגל, הוא יכול, לא קשה. את זה הוא עושה בקלות. יש את השטחים שהם השטחים הצהובים, דהיינו, לא כל כך קשה, גם לא כל כך קל, זה לא בא לי בקלות. ויש את השטחים שהם השטחים האדומים. איך אומרים היום? תהרוג אותי, אני לא מסוגל. לא יכול. אין לי את היכולת, אין לי את האפשרות. נקודת ההתחלה שלנו, החלק העליון, אנחנו מקבלים שטח ירוק מצומצם, שטח צהוב בינוני, שטח אדום גדול. אנחנו רוצים לשנות את זה, רוצים לשנות את הסטטוס. איך אנחנו עושים את זה? התפקיד שלנו זה כמה שיותר לעבות את השטח הירוק. כמה שיותר להגדיל את מה שאנחנו כן מסוגלים. וכך לאט לאט, אני לא מתמודד בצורה ישירה עם מה שאני באמת לא יכול, אני מתמודד עם מה שאני כן יכול, ואת זה אני אנסה להגדיל. אני אסביר את הדברים. זה סיפור שהיה לפני 17 שנה, בעיר מגוריי באשדוד, סיפר לי את זה בעל המעשה, היו עושים כנס לנשים כל שבת, היו מגיעים 200 נשים, וכל פעם היה מגיע מרצה אחר ונותן איזה שהם הרצאות בכל מיני נושאים. את בעל המעשה הזמינו להרצות על נושא של שמירת הלשון. לא לדבר לשון הרע, כולם נופלים בזה, מה לעשות? זה נגע חברתי. הוא בקיצור הגיע לשם, דיבר איזה שעה ארוכה, הסביר את המעלה של שמירת הלשון, את הגנות של לשון הרע, בקיצור, הסתיימה הרצאה. ניגשה אליו איזו אישה, אמרה לו, כבוד הרב, מה שאמרת, נכנסתי פנימה, לתוך הלב, אין לך מושג כמה דברים אלו השפיעו עליי. אבל כבוד הרב, יש לי בעיה. אני, היא אומרת לו, לא מדברת לשון הרע. אני חיה מלשון הרע, הרכילות זה החיים שלי. היא אומרת לה, אני יוצאת מספר פעמים בשבוע לאירועים, לא כדי לאכול את העוף ולא בשביל להגיד מזל טוב. אני יוצאת כדי לראות מה המצב בנחמה הקלה, הגיסה, הדודה. מי לפני גירושין, מי אחרי גירושין, מי ילדה כבר, מי עדיין בהיריון. מי... אני אוהבת את כל הרכילות העסיסית הזו, אני חיה מזה. אני חוזרת הביתה ומספרת לבעלי את הכל. זה הכיף שלי. הוא יושב על הסבא מסכן, ממתין, מחכה, ואני מספרת, שופכת את הכל מה שהיה ואיך היה וזה. אתה אומר לי להפסיק לדבר רכילות ולשון הרע? אין לי טעם בחיים. גם קוקה קולה לא יכול להחזיר לי את הטעם. לא ילך, זה פשוט לא ילך. איך אתה מבקש את זה ממני? אמר לה הרב, תראי, אוקיי, הבנתי את הבעיה שלך. בוא ננסה לראות. תגידי, שעה ביום את מסוגלת? אמרה לו, כבוד הרב, תלוי איזה שעה, למה יש שעות חמות, אתה יודע, זה לא, זה לא בדיוק הזמן המתאים. אמר לה, בסדר, מ-12 בלילה עד 1 לפנות בוקר. מסוגלת? היא צחקה. היא אמרה לו, כבוד הרב, בשעות האלה אני ישנה, ובדרך כלל, יש יוצאים מן הכלל, אבל בדרך כלל שאדם ישן, הוא לא מדבר. אז ככה, אמנם כאלה שיוצאים, אבל היא אומרת, אני לא מדברת, אז מה זה, איזה מין קבלה הזאת? אמר לה, את יודעת מה, אם תהיה רע, תהיה מסוגלת? הוא חיפש את השטח הירוק. אמרה לו, כן. אם אני אהיה רע, אני לא מדברת. שעה תעני דיבור. אמר לה, שיהיה לך בהצלחה. הוא מספר לי חודשיים לאחר מכן, הוא הגיע לאותו מקום. אותה אישה ניגשה אליו, אמרה לו, כבוד הרב, איפה אתה? אני מחכה לך כבר כל כך הרבה זמן. אתה לא יודע מה השעה הזו עשתה לי. מה קרה? היא אומרת, אחרי שקיבלתי את ההחלטה הזאת, טוב, זה לא היה כל כך קשה, כיוון שכל האירועים בדרך כלל בתוך העיר, ועד 12 היא כבר מספיקה לפרוק ציוד, אז ככה שזה לא בדיוק בעיה. אבל היא אומרת, היה איזה ערב אחד, היה אירוע מחוץ לעיר. 11 בלילה, התקליטן שם אומר, ההסעה לכיוון אשדוד עומדת לצאת.
היא אומרת, הראשונה, 11 בדקה, אני כבר ברכב למטה. אומרת לנהג, נו, נו, יאללה, קדימה, סע. והוא אומר לגברת, מה הלחץ? אתם יודעים, 11 אצל הישראלים זה לא שוויצריה פה, זה 11, זה 11 ורבע עד שמתארגנים. אבל היא בלחץ, היא צריכה להגיע, להגיע בזמן. והיא שם יושבת על קוצים, 11 ורבע, הרכב מתמלא והסע לכיוון אשדוד יוצאת לדרך. אבל כמו שהם עולים על הכביש הראשי, תיקונים בכביש. פקק תנועה, תור מזדחל של מכוניות, והיא אומרת לנהג, תעשה טוב, הרד לשוליים. הוא אומר לו, גברת, את והלחץ שלך, מה קרה? מה זה? אבל היא לחוצה, יושבת על קוצים. 11 וחצי, הם הצליחו איכשהו לצאת מהפקק, 200 מטר אחרי, אולי בגלל התיקונים, או לא יודע מה, היה איזה בורג שם בכביש, פנצ'ר. לא עלה אתכם. 12 ורבע, היא נכנסת הביתה. בעלה מסכן יושב על הספה, למה, הוא כבר רגיל, זה ריטואל הקבוע. הוא יושב שם מחכה שהיא תדבר, אבל היא הגיעה השעה והתחייבה. היא נכנסה הביתה ובעלה שואל אותה, נו, איך היה? היא אומרת לו, אומר לה, מה? היא אומרת לו, אמר לה, אני עייף, יש לי מחר יום עבודה, את לא רוצה לדבר, לא צריך, נכנס למיטה, ותוך כמה דקות שמעו את העליית נשמה שלו. וקיצור, ישן שם. היא אומרת לו, כבוד הרב, אבל אני, עם כזו רכילות עסיסית, לא הייתי מסוגלת להירדם. היא אומרת לו, כבוד הרב, אתה יודע מה עשיתי? חיכיתי עד אחת לפנות בוקר. הערתי את בעלי וסיפרתי לו את הסיפור. אנחנו צוחקים. אנחנו צוחקים כי אנחנו לא מבינים בכוחות הנפש באדם. אז מה זה שווה? אז דיברת. שעה לפני, שעה אחרי. היא פטפטה. התשובה היא לא. היא לימדה את עצמה לאמן את מה שהיא כן מסוגלת. היא במשך שעה שלמה הצליחה לשמור על יכולת הדיבור שלה. הלקוח הזה, זה כבר לא יצא ספונטני מהבטן החוצה. זה עובר בקרה. היום זה יתפרץ אחרי שעה. אבל בהתמדה, בעקביות ובנחישות, יקרה עוד סיטואציה כזו, היא גם היא תלך לישון. היא לא תדבר אחרי השעה. לאט לאט היא תוכל להגדיל את הטווח ואת המרחב, וכעבור מספר שנים, עקביות ונחישות, אנחנו נקבל בן אדם שיודע לשמור על כל מערכת הדיבור שלו. איך עושים את זה? מגדילים את השטח הירוק. אנחנו נחפש עם דוגמה מידת הכעס, לקחתי סתם דוגמה של כוח הדיבור, מידת הכעס, לא נבחר את יום שישי, צוואר הבקבוק של השבוע. אנחנו נחפש דווקא את היום הזה שבו הכי קל לנו, את השעה שהכי קלה לנו, ושם אנחנו נתאמן לא להתעצבן. שם אם חלילה יקרה המקרה הכי מעצבן, לא נתעצבן. הרבה יותר קל לנו. לאט לאט אנחנו נגדיל את זה עם עבודה, עקביות ונחישות, אנחנו נוכל להרחיב את הדברים. וכך אומר הקדוש ברוך הוא, בניי, פיתחו לי פתח כחודו של מחט, ואני אפתח לכם פתח כפיתחו של עולם. אומר האלוקים, תשמעו, אם אתם לוקחים נקודה קטנה, אבל נקודה יציבה, לא צריך דברים גדולים, דברים קטנים אבל יציבים, אנחנו מודעים אליהם, אנחנו משלבים את זה, ונותנים איזושהי פעולה קטנה ויציבה, זו הפריצה דרך, כדי להגיע לבאמת שינוי אמיתי, שינוי שבו האדם יכול להחזיק איתו לאורך זמן. הדבר הבא שלנו, זהו המצפון. אם חלילה בן אדם נפל ובטוח שיהיו נפילות, אז לא להשתיק את עצמנו. חלילה קרה איזושהי נפילה, לא קרה שום דבר. אלה שמנסים לא להיות מודעים לעצמם שהם נפלו, יהיה להם הרבה יותר קשה להתקדם. המערכת של המצפון היא עוזרת לאדם כדי לדעת, טעיתי ועכשיו אני בא לשנות את זה. אז מה קרה אם נפלתי? אני בן אדם, אני לא מלאך, מותר לי גם לטעות. ועל ידי הפעולה הזו אנחנו הרבה יותר קל לנו, אנחנו יכולים להתקדם קדימה. שלמה המלך אומר על הפסוק, אם ראית גנב ותר את צימו, הגנב תמיד יגנוב, כי תמיד יש לו תירוצים, למה מה שהוא עשה זה בסדר. אם פעם אחת הגנב היה מתמודד מול עצמו, מרגיש את אותו שברון, את אותה חדירה לתחום הפרט, שהיה לאדם שהגיע הביתה וגילה שפרצו לו, והוא לא מחפש להסתתר תחת כל מיני מצדיקים, שמה קרה, מה כבר חסר לו, גם ככה הוא מיליונר, אז מה אם לקחתי לו כמה דברים, וכו' וכו', הוא מפסיק לתרץ את התירוצים, הוא מתמודד מול האמת כפי שהיא, על האפשרות לצאת. אבל ברגע שהגנב כל הזמן מתרץ, אומר שלמה המלך, אין סיכוי שאתה תתקדם, אתה תקוע. אתה לא חושב שאתה עשית איזושהי פעולה, שהיא פעולה לא בסדר. אם ראית גנב ותר את צימו, חלילה, אם קורה אצלנו איזושהי תקלה, יש חשיבות מאוד גבוהה לדעת, טעיתי. ולא קרה שום דבר. אז עכשיו אני מתחיל מחדש עוד הפעם, עוד הפעם אני מתמודד, ועוד הפעם אני נערך, זוהי עבודת החיים. לאט לאט אני מבטיח לכם, לאט לאט העבודה הופכת להיות קלה יותר, והנפילות
הן נפילות פשוטות יותר. לסיום, צופים יקרים, אנחנו ניגע בנקודה שעוסקת במערכת של הבושה של האדם. כן, בסדר, החלטנו הרבה מאוד קבלות, הרבה מאוד החלטות, אנחנו גם מתחילים בדברים קטנים, רוצים לפתח את השטח הירוק וכו' וכו' וכו'. אבל יש בעיה. לא תמיד זה נעים לנו. הרבה מאוד פעמים אנחנו מתביישים. מתביישים מחברה, מתביישים מעבודה, משפחה וכו'. זה יכול להגיע מכל מיני דברים. מה קרה, נהיית לנו צדיק? מה, אתה משתנה? יושבים כולם על... דמה, על איזה כוס קפה, ומדברים וכולי, ואז פתאום אנחנו מרגישים שאנחנו לא מתאווים בשיחה, זה לא בסדר, אוכלים כולם, ואנחנו נמנעים מסיבה מסוימת. כל מיני דברים שקיבלנו על עצמנו, ואנחנו לא עושים אותם, אנחנו מרגישים איזה קצת בושה. אז ככה, בושה זה דבר טבעי, ואין צורך לדכות אותה. את הבושה יש צורך לנתב. הבושה זה אחד מהמאפיינים של היהודי, רחמנים ביישנים גומלי חסדים. הבושה זה דבר טוב, השאלה היא לאן אנחנו מממשים את זה. ישנה בושה שלילית וישנה בושה חיובית. חז"ל מלמדים אותנו שהבושה השלילית זוהי הבושה מבשר ודם. הבושה החיובית זו בושה מבורא עולם. רבי יוחנן לפני שנפטר אמר לתלמידיו, הלוואי והיא מורה שמיים עליכם כמורה בשר ודם. כמו שאתם מפחדים מאנשים, ככה תפחדו מהאלוקים. במילים אחרות, זה לא עניין של פחד. הבושה שאדם מתבייש מה יגידו עליי, אנשים, אולי את אותה בושה נפיק אותה לכיוון מה יגיד עליי אלוקים. נתתי לך כל כך הרבה, ולמה? גם האלוקים צריך לדעת להתבייש. אבל בכל אופן, האלוקים זה משהו מופשט, והחברה זה משהו הרבה יותר מוחשי. אז טיפ אחד, כדי לדעת איך להתגבר על המחסום האחרון, בדרך ליציאה לים, למרחב הפתוח. ישנו סיפור מאוד מפורסם, סיפורו של רבי עקיבא ורחל. חלק מהסיפור ידוע, אומר אותו בקצרה, עקיבא היה רועה צאן של אחד מהמולטי מיליונרים של ירושלים, כלבא סבוע. לכלבא סבוע הייתה בת צעירה שכל חכמי עשירי ירושלים חיפשו להשתדך איתה. קראו לה רחל. רחל, כך מסופר במדרש, יום אחד ירדה לשדה לראות שם בצאן אביה, והיא רואה אדם בשם עקיבא, בגיל 40, גרוש, עם הארץ, לא יודע קרוא וכתוב, גם לא עם רקע משפחתי מכובד, משום שהוא היה בן גרים, כך שאפילו משפחה מיוחסת או מכובדת, גם זה לא היה לו. בקיצור, בן אדם שאפשר להגיד עליו את כל המעלות. היא ראתה אותו, ככל הנראה, היא זיהתה בו תכונות מאוד מיוחדות. היא פנתה אליו בהצעה, האם הוא יועיל להינשא לה. הוא הרגיש שהשמיים נפלו עליו. מה זאת אומרת? למה לא? מה אני צריך לעשות? צריך לעבוד כפול בצון? מה אני צריך לעשות כדי שתוכלי, תסכימי להינשא לי? ואז הייתה לה בקשה קטנה וצנועה. אמרה לו, אני מבקשת ממך שתלך ללמוד בישיבה אחרי שנתחתן. אמר לה, מה הבעיה? בכיף. היא באה לאבא שלה, אמרה לו, אבא, מצאתי חתן. הוא כמעט נפל מהכיסא. מי לא הציעו לה? מי מצאת חתן? מי המאושר? אמרה לו עקיבא. הוא ברגע ראשון לא נפל לו הסימון, בדיוק לאיזה עקיבא היא מתכוונת. אמר לה, איזה עקיבא? אמרה לו, הרועה צאן. הוא הסתכל, כלבא סבוע היה סוחר ממולח, והוא הריח פה שהעסקה היא ממש לא מוצלחת. אומר לה, תשמעי ביתי, קצת ניסיון חיים, זה לא מתאים. אמרה לו, אבא, זה מתאים. אמר לה, אוקיי, אם את מחליטה ללכת על זה, אז תדעי, זה או אני או הוא. אמרה לו, בחרתי בו. נשבע בשם השם, שלא ייתן פרוטה מנכסיו בשבילה. ביום שהוא שם לה את הטבעת, באותו יום היא מפנה את החפצים שלה מהבית, לא אכפת לה איפה תלך לגור. וכך באמת היה. באותו יום שעקיבא ניסה לרחל, הם פשוט מאוד קיפלה ציוד מהבית והלכו לגור באסם תבועה. בבוקר כך מסופר, היא קמה ותבינו מה זה, מבית מלכים, היא עברה לישון באסם של תבועה, היא קמה והיה קש בשערותה, התחילה להוציא ודמעות זלגו מעיניה. קם עקיבא והבטיח לה, אמר לה רחל, אל תדאגי, עוד יבוא יום ויהיה לנו יכולות כלכליות, זה בעיקר מה שדיבר אליו, יהיה לנו יכולות כלכליות, ואני מבטיח לך, אני אקנה לך תכשיט שנקרא ירושלים של זהב. זה סימן באותה תקופה למעמד כלכלי מאוד מאוד גבוה בירושלים. את הסיפור הזה אני מאמין שמרבית הציבור כאן מכיר. החצי השני קצת פחות מוכר, כי הוא גם פחות פופולרי ופחות נשמע רומנטי ויפה. חלפו השבע ברכות. היא מבחינתה קיימה את חלקה בעסקה כמו גדולה. למחרת השבע ברכות היא קמה, ואומרת לעקיבא, יאללה קום, לך לישיבה.
אז עד שהוא קם ועד שהוא התארגן וגייץ חולצה ושתה קפה ופה ושם, עניינים? חלף היום, אמר לה, תשמעי, היום זה כבר לא מתאים, אולי מחר. למחרת הוא קם, ואתם יודעים מה זה, איך זה לישון על קש, נתפס לו הגב, נתפס לו הרגל, עד שפה, עד שהתעקם מפה ומשם, וחלף לו עוד יום. כל יום מצא לה תירוץ אחר. יום אחד היא אמרה לנו, מספיק אם אתם רוצים, קח את הרגליים ולך לישיבה. אמר לי, אם את מדברת כבר ככה דוגרי, אז אני אגיד לך דוגרי. לא הולך. לא הולך? מה זאת אומרת? כל אישה אחרת, אני בטוח שאם הייתה מקריבה את כל המיליונים של אבא שלה, תמורת מה היא ביקשה, ופתאום החתן שלה מסרב, אז יש מקומות שמטפלים בזה, נכון? יש בתי דין ויש כל מיני כאלה. הייתה אומרת לך, חביבי, גירושין, אני חוזרת לאבא שלי. אבל רחל הייתה אישה נבונה. עקיבא לא היה שקרן. ואם הוא הבטיח, קרה כאן משהו שחסם אותו. והיא ניסתה לדובב אותו, לאט לאט. עברה תקופה מאוד ארוכה, ובסוף הוא גילה לה את סגור ליבו, ואמר לה, תשמעי, יש לי בעיה רצינית ביותר. אני למעלה מגיל 40. את מבקשת ממני ללכת ללמוד, אני בור ועם הארץ, את מבקשת ממני ללכת וללמוד, זאת אומרת, אני צריך ללכת ללמוד עם ילדים בני 6. א', ב', ג', ד', אני מתבייש. מה יגידו אנשים? שמע את זה רחל, ובמקום להגיב כמו שהיינו מצפים, חייך, תהיה גבר, תעמוד במילה שלך, לך, ממי אתה מתבייש? אני לא התביישתי, למה אתה מתבייש? היא שתקה. אמרה לו, הבנתי. למחרת כך מסופר, היא לקחה גמל בעל שתי דבשות, מילאה בפנים אפר ושתלה בתוכה עגבניות. קם בבוקר, אמרה לה, עקיבא, בא לך לצאת לשוק? טוב, את השוק הוא הכיר טוב מאוד. אמר לה, כן, מתאים. הלכו לשוק, בכיכר המרכזית, תרביצה את הגמל שמה, ואתם יודעים מה זה? גמל עם עגבניות, התחיל שם בלגן מסביב, אנשים באו, התעניינו, הצטלמו, מה זה, איך זה, זה צמח עליו, שתלתם את זה? התעניינות שלמה. בסוף היום חזרו הביתה, אמרה לו, עקיבא, שמת לב, ראית? אמר לה, כן. למחרת שוב פעם הקימה אותו, שוב פעם הלכו לשוק. המחזה חזר על עצמו, אבל הפעם קצת בפחות אהדה תקשורתית. אנשים התלהבו פחות, אבל היו כאלה שלא ראו עדיין, אז הגיעו והתלהבו שוב פעם. חזרו הביתה, אמרה לו, עקיבא, ראית? ראיתי, כן, אבל מה את רוצה? ביום השלישי הקימה אותו, וגם ככה לא היה להם מה לעשות, אז הלכו עוד פעם לשוק, ושוב פעם לקחה את הגמל. הפעם אנשים כבר ממש לא התייחסו, העוברים ושבים חלפו, הלוך ושוב, גמל, עם עגבניות, בלי עגבניות, בסדר, יאללה, אטרקציה כבר הייתה. חזרו הביתה. אמרה לו, עקיבא, ראית? אמר לה, כן. אמרה לו, ממה אתה מתבייש? שאנשים ידברו? עד מתי יגידו עקיבא עם הארץ? כמה זמן אנשים מדברים? די, מחפשים דברים חדשים, עסיסיים, פיקנטים יותר. כמה זמן אפשר לטחון מידע משומש? זה מתחבס כמה פעמים, מדברים, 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 הלאה. רוצים דברים חדשים. אבל אתה מרוויח את החיים שלך, מרוויח את כל העולם הרוחני שלך. הוא שמע את זה, זה חלחל, הוא היה מוכן לעשות את הצעד. הוא עשה את הצעד ציבור יקר שהיה לו כבר בן. תבינו כמה זמן זה לקח, זה לא קרה בבוקר. וכך מספר המדרש, היה יושב המלמד, עקיבא אומר א', יהושע, הבן שלו אומר א', וכך הוא התחיל ללמד אותו לאט לאט. עד שלאחר 40 שנה, שמתוכם 24 שנים הוא היה ברציפות מחוץ לבית, הוא חוזר עם 24,000 תלמידים. הוא מגיע לירושלים, ושם כל המון העם יוצא לקראתו. רבי עקיבא, גדול הדור, הרב של רבי שמעון בר יוחאי, של רבי מאיר בלנס, של רבי יהודה בר אילאי, ענקי עולם, זה הרב שלהם. הוא מגיע לירושלים, ואז כתוב שאותה רחל, שהמתינה לו שנים רבות בסבלנות, יצא לקראתו, תלמידים רצו לדוף אותה. אמר להם רבי עקיבא, הניחו לה, כי שלי ושלכם, שלהי. הכל זה שלה. מאישה חכמה ונבונה, שבאמת ידעה להגיע לנקודות הפנימיות העמוקות של בעלה, לאט, עקביות ובנחישות. יש בושה לכל אחד ואחד מאיתנו, אבל ההתגברות על הבושה, צופים יקרים, זה עניין של זמן. נכון, ידברו בהתחלה. לא שולל את האפשרות הזו. אולי זה גם לא כל כך נעים. אולי זה אפילו מבייש. אולי אפילו נעמוד בסיטואציות קצת מביכות, אבל עד מתי יגידו עקיבא עם הארץ? כמה זמן יתייחסו אלינו ולמשונות או לדברים שאנחנו קיבלנו על עצמנו? זה עובר! ואתה קונה את העולם הפנימי שלך בצורה מלאה ובצורה מושלמת. הדבר כרגע נמצא בידיים שלנו. המודעות, ההשפעות, שההשפעה הרוחנית משפיעה על הגוף, השפעת הגוף משפיעה על הנשמה. לקחת דברים קטנים, דברים יציבים, את הדבר הקטן לנסות לעבות אותו ולהרחיב אותו, את הנקודות שאנחנו כן מסוגלים, את הדברים הללו חלילה ונכשלנו בהם, לא להשקיט את המצפון, לא קרה שום דבר, אנחנו חוזרים ומתמודדים בקשר לבושה,
יכול להיות שזה יהיה, לא שולל את זה מכלל אפשרות, אבל גם אם זה יהיה, זה לא לאורך זמן, והאדם קונה את חירותו, קונה את כל הבניין הפנימי והעצמי שלו. יהיה רצון צופים יקרים שבאמת אנחנו נזכה להגיע לאותה הגשמה עצמית, להשלים את כל התכונות הפנימיות שבנו, להביא אותם לידי הגשמה, מוכנות והצלחה בכל מעשי ידינו. תודה רבה לכם על ההקשבה, ערב טוב לכולם.